שלום לכם, שלום, אנחנו במשאל עם ערוץ 20, שואלים את העם כל יום בחמש וחצי, מה העם חושב ולא הסוקרים, לא המתווכים ולא הפרשנים ולא השדרנים, העם. אנחנו עם העם היום בשאלה מאוד פשוטה, שר חינוך יואב גלנט, איזה ציון אתם נותנים לו? הוא אמר שמגיע לו 90, טוב מאוד, אבל איזה ציון אתם נותנים לו על ניהולו? במערכת החינוך יש פה משבר לא קטן במערכת החינוך, אבל האם הוא מנהל אותו טוב, לא טוב, כן טוב? בואו נראה מה העם חושב. היום על חינוך, זה הסיפור, משאל עם, מתחילים. אנחנו מתחילים, ערוץ 20, שלום עצור! בוא נה. שמך בישראל. מתן בן דוד. מתן בן דוד, מה דעתך? איזה ציון אתה נותן ליואב גלנט, שר החינוך, על ניהולו במערכת? 8. תסביר למה 8 בין 1 ל-10, 8. איך הוא חונק אותי? למה 8? תגיד, לא. לא, הוא. למה, משרד החינוך? כן, גלנט, למה 8? על הפנים, על הפנים. אז למה 8? תן. בגלל הבגרויות, הבגרויות היו קשות. הבגרויות היו קשות, הם לא מקלים עלינו, זה בושה וחרפה שמתנהלת המדינה שלנו כיום. אז למה 8? תן 4, תן 2, תן 1. לא, אבל זה 7, 6, לא יותר מזה. למה? תסביר. הבגרויות פה יותר קשות ממה שציפינו. מה כן טוב, מה כן טוב? שמקלים יש פה את הקלה טיפה, אבל עדיין קשה. אז כמה בסופית? 7? כן. טוב. סגרנו. סגרנו 7, לא נכבוד. תודה, גלנט. איזה מתוק. או, שלום, מה שלומך? עודד, מה העניינים? מה קורה? מה שמך? מוטי. מוטי, יואב גלנט, שר החינוך, איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? שר החינוך? כן. 7. למה 7? למה כמה? למה 7? לא יודע. תסביר, תנמק, תפרט. תנמק. לא יודע, הוא מתאים להיות שר החינוך בכלל, אפילו לא 7, 5 בעצם. 5, למה 5? תנמק, תפרק, תלמנת. הוא לא מתאים להיות שר החינוך, אני חושב. למה? מה הוא עושה לו טוב? הוא איש צבא, הוא אולי שר הביטחון, אולי רמטכ"ל, דברים כאלה. אבל לא חינוך. שאני מוכר גבינות למעלה. אבל תגיד, למה הוא לא מחנך אותו, העסק לא עובד? אני לא חושב שזה עובד נכון, שזה עובד טוב. אני חושב ככה. אז רק 5 מגיע לו. איפה ביבי? איפה השאלות על ביבי? תגיד לי, איפה? מה עם ביבי? איזה ציון אתה נותן לביבי? 10. למה הוא ביבי? האיש הכי מבוקש בעולם. הכי מבוקש, הכי מדובר שיש. ביבי חיסונים. עשה שלום, עשה דברים פה, בוא נראה בבחירות, בוא נראה מה יהיה. מה יהיה, אתה אומר? לדעתי הוא ייקח, אבל אם הוא ייקח, העם צריך להתקפל ולשתוק, ובלי הפגנות ובלי כלום. אם הוא ייקח, אם הוא לא ייקח, זה משהו אחר. אתה אומר 10 לביבי ו5 לגלנט. משהו כזה, אבל אל תפרסם את זה, אני מוכר גבינות. לא, כמה לגבינות? 10. לגבינות? 1,000. 1,000. מה שמך? שמואל. שמואל, מה אתה אומר על יואב גלנט, שר החינוך? איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10? 5. תסביר, תנמק ותפרט. 5, הוא לא מתאים להיות שר החינוך. למה? למה אתה אומר? למה אני אומר? ככה זה נראה. כי מה, העסק לא מתפקד? הוא מתאים לו ביטחון, רק ביטחון. לא חינוך. לא, רק ביטחון. טוב, בסדר, אמרת. אז רק 5. 5. בסדר, אין מה לעשות, לא נכנס עליך. אריאלה. שר החינוך גלנט, נכון? מכירה אותו? כן. ציון בין 1 ל-10 לגלנט. 5. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אין לי סבלנות. אבל למה? למה 5? עודדוש! רגע, אבל למה 5, צדיקה? 10, יאללה. לא, אבל תגידי למה. כי הוא מקסים, כי הוא עושה את מה שהוא צריך. אז 10 לגלנט? מה מקסים? אבל העסק עובד? העסק עובד? אני לא יודעת. לא מעניין אותי, אין לי ילדים קטנים. זאת אומרת 10 כי את לא ילדים קטנים. 100%. תודה. יאיר, כמה אתה נותן לגלנט? לא נותן לפוליטיקה. סתם, ציון לגלנט, מה צריך להביא מפוליטיקה? 8. למה? למה 8? סתם. אתה אבל למה זורק מספרים? אתה זורק מספרים, תגיד למה. כי אני לא מבין. אז אתה זרקת מספר, תגיד לי למה 8. כי אתה יודע, לפי השם, לא מכיר. לא שוס, הוא לא שוס. הוא כן שוס. כן שוס. טוב, אז 8, בנט 8, הוא אמר 8, לא היה כזה מזהיר כמו שאמרנו, חיכיתי לאיזה משהו. שמך בישראל? עליזה. עליזה, איזה ציון תתני לגלנט בין 1 ל-10? לגלנט? שר החינוך? 6. תסבירי, תנמקי ותפרטי. נראה לי שלא דואגים מספיק להחזיר את הילדים לבית ספר. אז הוא לא מספיק טוב. 6. למה לא 0? לא, בכל אופן פתח, ועושים עבודה בזום, והילדים משתתפים. אז לא רק 6. מספיק. מספיק לו. בסדר, אל תכעסי, אני אוהב אותך מאוד. שמך בישראל? ערב טוב. ערב טוב, תזכירי לי את שמך. צהריים טובים, סליחה. מה שמך? שמי אסתר. אסתר, שמי עודד. נעים מאוד. אנחנו מדברים על יואב גלנט, שר החינוך.
לדעתך איזה ציון מגיע לו בין 1 ל-10? 8. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני לא מוצאת אותו כל כך ראוי, האמת. אז למה 8? תני לו 0. אני רוצה לתת לו צ'אנס מצד אחד. אבל מה, מה הסיפור? ספרי, תפרטי קצת, תסבירי לי. מה, איפה את נמצאת? תראה, אין לי ילדים בגיל הזה עכשיו של החינוך. אבל בכל מקרה, ככה, מה שאת שומעת. אני אגיד לך. אבל אני לא שומעת עליו כל כך טוב. הוא לא שוס. הוא אמר שמגיע לו 90, ציון 90. הוא נתן לעצמו את ציון 90, כי הוא אמר שהוא אחלה חסר חינוך. אני לא חושבת. אני לא חושבת. תראי, שמח בישראל? שולמית. למה? מה הוא חזר בו? הוא חזר, הוא אמר שהוא מתנצל על הגאווה שהייתה לו, שהוא הפגין. אני גם אומר לו, אולי הוא כזה בתוך המוטציות, מה הוא אשם כל הבלגן הזה? מה צריך להיות? אני לא מכירה אותו. אני חושבת שהוא גם לא הרבה זמן מכהן כשר החינוך. אבל מההתרשמות שלי אתמול, מהרעיון שהיה בטלוויזיה, הוא נשמע לי די אמין. הוא נראה לי פשוט הסתבך בתוך תקופה לא פשוטה. אני גם מניחה שככה. כמה תיתן לו בין 1 ל-10? אני לא יכולה לומר לך, כי אני לא מספיק מכירה. תסתכלי, אנחנו לא פה עכשיו לוקחים אותך לבית דין, סתם. מההתרשמות שלי, אני נותנת לו 7. 7, ואז 8. מההתרשמות, 8. ההתרשמות, אחוז התרשמות, מה אנחנו? בדקנו אותו. הוא נשמע לי מאוד אמין. תודה רבה. התרשמות ממש של פעם ראשונה שראיתי אותו. אני מאוד מעריך את זה שפתחתם את הלב שלכם. תודה רבה. שבוע מדהים. דש. תודה, דש לכל אחד. יפה לראות אותך. כן. שלום, לעצור ולא לזוז. ולא לזוז. שמך בישראל? איילת. איילת, איזה ציון את נותנת לגלנט, שר החינוך, בין 1 ל-10? 1. 1, זה קטסטרופה. למה? כי הוא מתייחס אלינו כי אנחנו חיילים, ולא כי אנחנו אנשים. יש בזה, מה, בגלל זה את כועסת עליו? כן, והוא לא טוב פשוט. הוא טוב בתפקיד? לא מרוצים, התלמידים. ומה את אומרת? מה שמך? עופרי. כיצד? עופרי. עופרי, איזה ציון לגלנט בין 1 ל-10? 1. גם כזה קרוע, למה? לא יודעת מה, איך החינוך לא מתפקדת. לא מתפקד? לא משהו. אז הוא לא עושה תפקיד טוב, הוא לא עושה את ה... לא כל כך, לא. אבל תראי, אולי הוא קצת אכל אותה עם התקופה הלא נעימה הזאת שקורית. מוטציות, אולי זה לא אשמתו. כן, אבל זה לא נראה שהוא מנסה יותר מדי, הוא לא ממש מסתכל מה קורה בבתי ספר. הוא יותר עובד רק מלמעלה, מה שהוא רואה מלמעלה. מה את אומרת, כן, זה נכון? כדאי. אפשר לסלוח לו, כי התקופה היא לא שגרתית. נכון, צריך להשקיע טיפה יותר אולי. כן. אתם מסכימו, אתם צמד חמד. כן. טוב, אמרתם, אני לא יכול לבקר אתכם. 1-1-1 לגלנט, מעופרי ו... איילת. תודה רבה, מעומק הלב, אתם נפלאות, תודה. שנייה, רגע, שמך בישראל? יהודית. יהודית, מה את אומרת על יואב גלנט, שר החינוך, בין 1 ל-10? 10. תנמקי, תפרטי ותסבירי. כי יש לו ניסיון. הוא עובד טוב? אני חושבת שכן. הוא עושה עבודה יפה? אני חושבת שכן. מרגישה שכן? כן. החינוך בשמיים. מקווה, אין לי ילדים קטנים, אני מקווה שכן. שמך בישראל? תומר. תומר, מה את אומרת על יואב גלנט בין 1 ל-10? יואב גלנט? כן, שר החינוך. לא משהו. תן מספר. 3. למה 3? במקרה טוב. למה? כי הוא מנסה. מנסה מה? מנסה. כמה שאפשר עם הקורונה. אבל לא מזהיר. לא. לא עובד. אז רק 3? רק 3. מה אשתך אומרת? אשתו לא מבינה בפוליטיקה. זה פוליטיקה? חינוך זה פוליטיקה? לא, אני... מה שמך? עירה. עירה. יש משרד חינוך, יש יואב גלנט, שר חינוך. סתם תזרקי מספר בין 1 ל-10, כמו קוסם, מה המספר? 4. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אבל סתם אמרת. אבל לא, את צועקת מספרים, אז תסבירי למה. אני אגיד לך את האמת, אני באמת לא יודעת. אז למה? סתם צועקת מספר. למה 4? למה 4? לא יודעת. לא, אל תגידי לא יודעת, אחרי שאמרת מספר והעלבת אותו בטלוויזיה, והוא יראה את זה עכשיו, תסבירי למה. 8, אני לא מעלה. אז תסבירי למה, אבל למה? מה את ניוולת? תגידי למה. כי אני לא יודעת, אבל אני לא עוקבת אחרי פוליטיקה. מה זה קשור לפוליטיקה? אבל זה חינוך, לא אמרתי מה מצב הבחירות. אבל הם בוחרים מי יהיה בשר החינוך, זה לא... מי זה הם? הפוליטיקאים. אתה אומר 3 והיא אומרת 8, איך זה יכול להיות כזה גדול? מפרגנת. סתם. לארג'ית. היא מכירה אותו בכלל? לא, בטוח לא. חוץ ממך היא לא מכירה אף אחד, אה? נכון, לא צריך יותר, רק הוא. מתי התחתנתם? לפני שנה וחצי. ואיך הוא מתפקד, הוא הכל טוב? מושלם. מה עם משפחה, ילדים, לא הגיע הזמן? לא, בלי לחץ. חבר'ה, תדעו לכם שזה הזמן, עכשיו זה הזמן לילדים, קורונה זה בול הזמן לילדים. אנחנו צריכים להגדיל את האוכלוסייה. בדיוק אמרנו, החינוך לא משהו. בואו, לאט. עד שהוא יגדל, החינוך כבר, שר החינוך כבר ישתנה. כבר לא יהיה צבא.
אמן. טוב, אז רק, מה נסגור? איזה מספר ככה בשניכם? שלוש. טוב, בסדר. יא, תודה רבה. תודה רבה. אדוני, רגע, שנייה, בוא לפה. אל תעמוד בשמש. למה אתה עומד בשמש? תגיד לי רגע, בוא לפה. שמך בישראל? סגיב. סגיב, מה אתה אומר לשר החינוך גלנט? תתן לי ציון בין 1 ל-10. 7. תגיד למה 7, למה כמה? ללכת. למה 7? רק למה 7? תעשו לי מספרים, תגיד לי למה. שמך? חווה. חווה, למה? מה אתה אומר על יואב גלנט, שר החינוך בין 1 ל-10? אמצע. תן לי, 5? 5. תנמקי ותסביר ותפרטי. מה, אני חייבת? למה 5? רק מספר, תגידי למה. צריך יותר להתאמץ. למה, לא מתאמץ? לא ממש. התקופה קשה. נכון. אז אולי הוא לא אשם. זה בעקבות התקופה צריך להעלות את המוטיבציה והכל. מה? צריך להעלות את כל המוטיבציה ואת הכל. וזה לא עובד? לא כל כך. את לא שמחה, את לא מבסוטת? לא. כי אני באה מתחום החינוך, אז בגלל זה אני אומרת. מי מתאים להיות שר החינוך לדעתך? כרגע אף אחד. אולי ביבי. ביבי כן. סתם, בצחוק. זאת אומרת, חווה 5 לגלנט, כן? כן. מה את עושה פה? מה, אתה הולכת לחפש הפתעות? ממש לא, בדרך הביתה. יופי, כל הכבוד לך. תודה. את נהדרת. נהדרת. איי, עצו, מה? פרסומות, חבר'ה, כולם ביחד, 3, 4, פרסומות! נחזור עם עוד דברים, אל תלכו לשום מקום, ביי ביי בינתיים. חזרת בנו ערוץ 20, נשאל עם, אנחנו פה עם החבר'ה. רק ערוץ 20. מה שמך? עמית. עמית, תקשיב, איזה ציון אתה נותן ליואב גלנט, שר החינוך, בין 1 ל-10? 6.5. לא, או 6 או 7. 6. למה? תסביר, תנמק. אופיר רוצה להסביר אותי. תסביר. למה 6? כי הרבה זמן הוא פתוח, תלוי בו, לא תלוי בו, לא משנה. בעיה קשה. הוא לא עובד טוב? לא ראיתי שהוא שינה משהו. לא שינה כלום? לא. ציון אמצע, רצה צמונה. מה אתה אומר? למה, מה? אני חושב שאפשר לשמונות הרבה דברים. תשמע, הנוער נמצא בבית תקופה ארוכה מאוד. מה הוא עושה? מה, זה הוא המציא את הקורונה? לא, אבל צריך לדעת להתמודד, ביבי גם לא המציא את הקורונה. בגלל זה אנחנו מצביעים רק ביבי, אתה מבין? אבל ביבי יודע להתמודד וקלנט לא יודע להתמודד? נכון, דרכי התמודדות הן שונות. בסוף במלחמה אתה צריך לדעת לאלתר כמה שאפשר. אנחנו צריכים לדעת לאלתר. בוא, חבר שלי, בוא. שחר, מה שלומך? מצוין. גלנט, ציון לגלנט בין 1 ל-10. לא יודע מערכת החינוך עכשיו, לא מבין. לא, מה שאתה שמעת בטלוויזיה, המערד שהיית. אין דבר כזה מערכת חינוך. אין, 6-7. עוד פעם, 6 או 7? 6-7. 7, למה 7? למה כמה? למה 7? למה זרקתי מספר? אבל למה אתה זורק מספרים? תגיד האמת, תגיד משהו נימוק. על מערכת החינוך? כן, גלנט, שר החינוך. אם אתה היית עכשיו היית בבית ספר, מה היית חושב עליו? אני יכול להגיד לך שאם הייתי בכיתה י"ב הייתי נהנה מזה, כי כיתה י"ב לא באים לבית ספר, חוץ מכל השאר הייתי מבואס רצח. מה אתה אומר? המצב קשה, כולם, יש לי אחים קטנים בבית, משתגעים. אז מה זה השם? אבל גלנט אשם בזה שיש קורונה? אז מי אשם? מה, הוא הביא את הקורונה, גלנט? עוד פעם, גם ביבי לא הביא את הקורונה, אבל צריך לדעת להתמודד. והוא לא מתמודד? הפתרון זה החיסונים. צאו להתחסן. בינתיים, מה עושים בינתיים? יש חינוך או אין חינוך? אין חינוך. לא, אסור להחזיר. אסור להחזיר עכשיו. עדיין לא. עוד קצת. טוב, בקיצור, אכלנו אותה. כן, אכלנו אותה. יהיה בסדר. אבל בוא נאכל לפחות דברים טעימים. קדימה, אז ש... אני אזמין אותך לארוחה? 6 ו-7 לגלנט מכל המשפחה. כן. לא, אני אכלתי כבר, אני מפוצץ, אכלתי גם... אכלתי מלאווח. כשר פה? אני יכול, תגיד, אתה משוגע. שמע, אני עוקב אחריך ואחרי עדן בפייסבוק. אתם עושים זיכוי טוב. אמן, תודה רבה, אני מודה לך מאוד. אשריך, תודה רבה. על הכיפאק, יפה. עצור. מה שמך בישראל? רגע, בוא הנה. מה שמך? ברוך השם. מה שמך, ברוך השם? אליעד. אומר לי ברוך השם, אליעד. אליעד, אני צריך ציון בין 1 ל-10 ליואב גלנט, שר החינוך. הוא אומר שמגיע לו 90. וויש של ביבי, אז תן לו 9. למה? תנמק, תסביר לי למה. ביבי נאמבר 1, מה זאת אומרת? לא, אבל למה? זה ברור. למה הוא חוזר? גלנט עכשיו. גלנט. חצי קלאץ'. אז רק 9? 9. בגלל שהוא חבר שלו. כולם טעונים שיפור, 9. חוץ מי? לא, כולם טעונים שיפור, אז 9. אבל למה בכלל 9? הוא כזה טוב?
מה זה טוב? זה לא רק הוא, אתה יודע, זה יש פילוג בממשלה. זה לא החלטה, זה לא שהוא מחליט וזה באמת קורה. לא, אבל הוא בכל זאת, הוא ממונה על החינוך בישראל. נכון, אבל אתה יודע, בסופו של דבר גם ביבי ראש ממשלה ולא החלטות הם רק שלו. הבנתי, אתה אומר כאילו בגדול 9 כי יש קורונה. מה זה כי יש קורונה? לא, בכללי, אתה לא יכול באמת לדעת מה הוא. לא, אתה רואה את שר החינוך, אתה רואה את החינוך, אתה מבסוט מזה, אתה רואה שSOS גובה או לא עובד? בתי ספר והחינוך מושבתים. לא, יש סגרו בזה, בדיוק. מושבתים הרבה זמן, אין ספק, בזה אתה צודק. לא טוב, אז מצב לא טוב. זה לא החלטות רק שלהם, זה לא החלטה, הוא לא יכול לקבל החלטה וילכו איתה. בגלל זה 9 הוא לא אשם. ממשלה מפולגת. אתה יודע מה, 7. אפה. הוא לא באמת נבחן. עוד דקה זה יהיה 4. לא, הוא לא באמת נבחן. אז 7. אמרת 9, אמרת 7, אמרת 8, מה נסגר? בין 7 ל-9 אני אז תסגור לי, 8. 8. אמר 8 סופי. יאללה, גדול, אני בא לדבר עם אשתך. אדוני, מה שלומך? מה שמך בישראל? שאולי. שאולי, תקשיב, אנחנו רוצים לדעת, שאולי, איזה ציון אתה נותן לגלנט בין 1 ל-10? לגלנט? כן, יואב, שר החינוך, יואב גלנט. דעתי 6. תסביר, תנמק ותפרט. אני לא כל כך בקיא בנושא של גלנט, אבל אני יודע שהוא חדש והוא מומחה בדברים אחרים. איש של צבא צריך להתעסק בדברים שהוא מבין. זאת אומרת, אני מתעסק במה שאני מבין, לא מתעסק במה שאני לא מבין. אז אתה אומר רק 6 כי הוא לא מזהיר. רק 6, אבל אני סומך על ביבי שהוא ינחה אותו. בינתיים אבל זה לא מזהיר. בינתיים זה לא מזהיר, לא, זה לא בשבילו. אז רק 6. הוא טוב בדברים אחרים. במה? במה? הוא טוב בצבא, בביטחון, בדברים קצת יותר... ופה רק 6? כן, זה לא בשבילו. אולי אפרת רייטן, זה בשבילה. אני לא יודע, נבדוק את זה, אני שואל אותה, אני מכיר אותה, היא תחות נהדרת. או שתעזור לה, לאפרת. בעזרת השם ובלי נדר. רק ביבי, חבר'ה. טוב, אנחנו נרשום את זה לפנינו. תודה רבה לך. החברים, אדוני, לא, אבל אותה, רגע, גברתי, אותה, אוי, אדוני, שנייה אחת, שאלה, מה שמך? דרור, יואב גלנט ציון בין 1 ל-10, שר החינוך. 0. אוי ואבוי, למה? אוי ואבוי, אמר 0. עצרי, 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 שמך בישראל? אביטל. אביטל, תני לי ציון בין 1 ל-10 ליואב גלנט. 8. תסבירי, תנמקי ותפרטי למה 8. למה 8? לא יודעת, אחלה בן אדם. אין לי מה להגיד, אני לא טובה בדברים האלה. הוא אחלה בן אדם, מכירה אותו? לא. טוב, בואי את, בואי, שמך. רגע, שאלה, מה השנייה, איך קוראים לך? מוריה. אז גלנט בין 1 ל-10, ציון, זה הכובד הלכי. 8. למה 8? כי זה מה שהיה לי בראש, נתקע לי ממה ש... אבל מכירה, הוא עושה עבודה טובה? כן. מה, למה? כי יצא לי לשמוע אותו כמה פעמים, ו... רציני. כן. כן, שלום. רגע, שנייה, תכף. מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? זוהר. זוהר, תני לי ציון בין 1 ל-10 ליואב גלנט. שר החינוך. 8. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אין הסברת. לא, אבל למה? למה 8? נו, למה 8? נו, תסביר. איך קוראים לך? סיגלית. סיגלית, כמה גלנט בין 1 ל-10? הייתי נותנת לו 6 דווקא. תנמקי למה, תסבירי למה. כי אני חושבת שאחרי כל כך הרבה שנים צריך לעשות איזושהי מהפכה, ומכל שר חינוך אני מצפה שהוא יעשה את המהפכה ללכת עם הקדמה וללמד בצורה יותר חווייתית, לא להישאר בימי אנו באנו עם הלוח וה... הוא לא עשה את זה. הוא לא עשה את זה. וגם קודמיו לא עשו את זה. אז כולם 6. כן. למה רק 6? זה לא אישי נגד גלנט, זה פשוט נגד... העסק לא עובד. שאף אחד לא לקח את החינוך לידיים ולא הלך על חדשנות ברוח התקופה וכוכבי הרשת. וואי וואי. זה יותר לילדים בגובה העיניים. וואי וואי וואי. שיהיה להם יותר מעניין. טוב, תודה רבה. מה את אמרת בסוף? 8, נכון? 8. לא אמרת למה אבל. אני פחות או יותר אפשר להגיד שדווקא אני כן מרוצה, אני כן רואה ש... מרוצה? בואי לפה, תעמדי אליי, למה מרוצה? החינוך בישראל דווקא כן, הרמה שלו היא כן גבוהה, ואני חושבת ש... לא יודעת, נראה לי שבסדר. 8, בסדר. אני יכולה... שמך. אגם. נו.
אני יכולה להגיד בתור מישהי שבחינוך עצמו, ולא כמישהי מבוגרת. כן, כן, כן. שאני קצת מאוחזבת. אז כמה ציטי נוציאו לזה ציון מ-1 ל-10? אני נותנת 7. תסבירי, למה 7? למה כמה? למה 7? כי אין מספיק תוכן, אין מספיק עניין, אין מספיק פעילויות. למה לא 0? אני יכולה גם לתת אפילו פחות, אבל אני נחמדה היום. איזה מזל שאת נחמדה היום. תודה, אני יודעת. גם את 7? אני 5. וואי, זה יורד מרגע לרגע, אוי ואבוי. רגע, הנה, אני עכשיו אעשה תמונה איתו. כן, צילום. ואהו, תודה רבה. מה שלומך? סלפי. לא, מה את אומרת? מה שמך? מוסי ברק. מוסי, מה את אומרת? יואב גלנט, שר החינוך, ציון בין 1 ל-10. נמוך, בלי מספרים, אנחנו... 0? ציון נמוך. כמה, כמה? לא יודעת. אני זרקים מספר, מה זה יכול להיות? נו, 4. למה 4? כי אני מפרגנת. אבל למה 4? כי חשוב. חשוב לפרגן. אבל מה, למה? תני סיבה, תוכל. סתם, זרקים מספרים. טוב, אני לא אכנס לזה. זה ארוך, אין לי זמן. לא, לי יש זמן. אנחנו זזות. נו, כי למה 4? ככה, ככה השם רצה. ככה השם רצה 4? כן. טוב, זה רק קשוח. טוב, בסדר, סליחה, אדוני. מה שמך בישראל? ניר קוראים. ניר, איזה ציון נותן ליואב גלנט בין 1 ל-10 שר החינוך? אני לא נותן לשר החינוך ציונים. למה? ככה. הוא נתן לעצמו ציון 9. שיבוא ללמוד אצלי ואז נדבר. עשה לו מבחן, יהיה בסדר. בינתיים אין ציונים. זה קשוח, זה נשבע שהוא משהו. יפה. רגע, רק שנייה גבירתי, אל תלכי. מה שמך בישראל? ליר. ליר, איזה ציון תני ליואב גלנט בין 1 ל-10? איזה מה? ציון ליואב גלנט בין 1 ל-10 שר החינוך. 3. תדאג, תנמקי לי את זה וזהו. אני חושבת שהוא לא עשה עבודה טובה. המתווה די עקום, הייתי אומרת. זהו. לא מספיק, נכשל. נכשל. וואו, זה כואב. אני חושב שהוא נכשל אגב. אני חושב שהוא מוצלח, אבל סבבה. תוצאות נכשלות. תעודת עניות בשבילו. שהוא מעיד על עצמו שהוא... מה את עושה בחיים? את בחינוך? לא, אני מצבת שמלות. מצבת שמלות? אנחנו לא מאוד רציני. וואי, את יכולה לצב שמלה לאשתי? בשמחה. היא כזאת מהממת, אז בשמחה. תזכרי, היא כבר התחתנה. כן, אפשר לעשות חידוש נדרים אם אתם רוצים. טוב, אנחנו מדברים על זה, ליר. שיהיה לנו שמלה יפה לחידוש נדרים. סגור. תודה רבה, כל הכבוד. ביי ביי. מה שמך? איזה כיף לראות אותך. כיף לראות אותך. מה שמך? מאירה. עודד, נעים מאוד. אני יודעת, אני מוזהה אותך מהטלוויזיה. נכון, מה את אומרת? איזה ציון נותן ליואב גלנט בין 1 ל-10? למי? ליואב גלנט בין 1 ל-10. 10. למה? תפרטי, תלמנקי, תסבירי. רק לא ביבי, אין לי מה לפרט. לא, אבל גלנט, זה לא קשור לביבי. שר החינוך. שר החינוך, מעולה. הוא טוב, עושה עבודה טובה? מעולה. שהוא לא פותח את הגנים, הוא מעולה. הוא חכם. חכם מאוד. אומר על הבריאות שלו. נכון. אוקיי, עכשיו הסברת. מה אומרת החברה שלך? היא מפחדת, אה? היא מפחדת. מה, היא ביישנית? נכון. טוב, מה את עושה פה בשוק? פנסיה מסתובבת מטיילת. כיף זה פנסיה. נכון. הייתי בנמל, עכשיו פה. הלוואי עלינו. אין כמו. שלום, תודה רבה לך, מעומק הלב. תודה, תודה רבה. איזה יופי. אדוני, בא, תעצור. תגיד לי את שמך, בבקשה. שרון. שרון, תוציא תעודות, סתם. שרון, איזה ציון אתה נותן בין 1 ל-10 ליואב גלנט, שר החינוך? לדעתי 9. אז תסביר רק, למה אתה סתם אומר מספרים? אני חושב שהוא נלחם למען התלמידים, באמת. יש לו יכולות להניע את המערכת, למרות שזה קצת קשה, יש לו התנגדויות גם מבית וגם מחוץ. אני מניח שיש פה קצת דברים פוליטיים שחבל שהם קיימים. אז 9 זה מה שאתה החלטה לתת לו. אני חושב שהוא מתאמץ ומנסה באמת לקדם את מערכת החינוך גם בזמן קורונה וגם לתת לתלמידים אופק חינוכי יותר טוב. יפה מאוד. תודה לך. תשובה מפורטת. כל הכבוד. תודה רבה. כן, שמה, רבותיי. ערק, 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 אופה, אופה. היידה, בייד. איזה כיף. יש שם אשתך, המעריצה שלה. אני מעריץ אותה גם. כן, אין עליך, אין. תקשיב, שאלה, שאלה. לחיים, לחיים. שאלה. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. ברוך אתה, אדוני מלך העולם שהכל ימין ורום. רבותיי, אנחנו פה, יש פה חגיגה, אנחנו נעשה את השידור לאולפן, נעשה פה שקלול, המחשבון כבר מחשב, כמה נתנו לו לגלנט בין 1 ל-10, המחשבון עושה שקלול, לא, עכשיו זה גלנט, בבי 10 זה ידוע. ועכשיו אנחנו אחרי זה נחזור ונתן לכם את התוצאה הסופית, כמה פה העם בישראל בתל אביב נותן לשר החינוך גלנט בין 1 ל-10, הנה זה בא, אל תלכו, יש מקום לחיים, לחיים, היידה ברקו, אוי, נפל.
אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק הכרמל בתל אביב, ויש לנו תוצאות סופיות משוקללות. שאלנו איזה ציון אתה מתאים ליואב גלנט, בין 1 ל-10, על תפקידו, בכל זאת, שר החינוך, איזה ציון מגיע לו? הוא אמר שמגיע לו 90, בין 1 ל-100, 90. אנחנו פה עשינו שאלה ומשאל עם אמיתי בין אנשים, לא דרך סוקרים ולא דרך מטווחים, לא דרך פרשנים, והעם אמר פה בתל אביב, אחרי ששקללנו את כל אותו תשובות וכל הציונים שנתנו לו פה כאן, הגענו לציון אחד מדויק שהעם נתן ליואב גלנט פה בתל אביב. אז הוא קיבל לא 90, 64. 64! בין 6 ל-7, כמעט. כמעט 6.5. זה הציון שגלנט מקבל ב-64. מתוך 164 זה לא 90, אבל זה גם לא נכשל. יש מקום לשיפור ושיפור רב. בואו נקווה שאחרי הקורונה שהמצב ישתפר, גם כך תיראה מערכת החינוך, היא תשתפר ותצא לחירות אחרי כל התקופה הלא נעימה של הקורונה והמוטציות. זה הפעם על יואב גלנט. מחר תהיה פה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות, משאלם חדש, 5:30, ערוץ 20. נתראה מחר. ביי ביי.